Singha Park. ליד צ'אנגראי. הראש שלי נשרף. המחשבות שלי נשרפות. מה זה בוק של בת מצווש? חבל על הזמן. כל התמונות שאף פעם לא צילמו אותי. מסכנה, כפרה עלייך. מה לעשות? כי לא אוהבים אותך. עכשיו בשבילי... לא, זה השריר. השריר. וואו. לא ליפול אחורה, בואי בואי לכאן קצת, בואי בואי עוד קצת. אני לא חייה ליישר. צריכה להתאמן קצת. זה הג'ינס. Oh my god. נהייתי דוגמניה. יש על מה לעבוד. תעשי את הציפור הזאת, זה קורמורן. הנה, ובאה ציפור ואפילו צייצה לך. כן, חברות. מוח, איזה חום. כן. ומי? לא. את רוצה זה? ואז תעשי, כן. בתאילנד עם האחיות 2017. יש לך את זה ביותר ארסים? ארסנופיל. ולדימיר! תסתכלי לעתיד. לא, ולדימיר לא צועק. זה ולדימיר! רגע, עכשיו נעשה אחת יפה. ארס גמיש. ארס גמיש וחם לו. חם לו. במטה. תודה רבה, מיכל. תחזיקי רגע, תודה. בשמחה. שלא יסרב לי המור. יש גם נוף יפה. את הנוף הכי יפה. את הנוף ההוא כבר צילמתי. די, ימשיכי.